היי חבר'ה, אנחנו נעשה הדגמה של תנועה שנקראת Sit Back Hold. אנחנו נסביר על איך אנחנו מייצרים עצימות או עומס משתנה. אז בואו נתחיל מהתנועה. ההדגמה נראה לי של 10. עקבים נוגעים בזהירות ברצפה, ברכיים באזור 90 מעלות, זה לא משנה אם זה קצת יותר או קצת פחות. אני נשען אחורה עד שאני מרגיש שהבטן עובדת, מחזיק את הפלטה בהמשך של המצח כמו מגש ונשאר כאן. במידה והמשקל קל מדי, אני יכול להרחיק אותו מהגוף ולייצר עוד עבודה. במידה והמשקל כבד מדי, אני מחזיק אותו קרוב אליי לגוף. החזקה סטטית, תוך כדי עבודה נושמים. אם אני פחות מרגיש את הבטן, אני משחק קצת עם הזוויות, לראות איפה אני מרגיש יותר עבודה, וכאן אני נשאר.